שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב, באתר שלנו, ערוץ טוב והבטחה נאמנה, או יותר נכון, איחולים, תענו. אורחנו היום, אחד השחקנים היותר נודעים בארץ, גם שחקן קולנוע, תיאטרון, והומור עד אין קץ, סאטירה עד אין קץ, ובימים אלה פתאום התברר שהוא איש ימין. זימנו אותו לאולפן לשוחח על הדברים הללו ועוד כמה דברים. שלום לך, דובי גל. שלום לך, שלום לצופים ולמאזינים. גם במאי קולנוע צריך לומר, כן. ומה שלא אמרתי, גם סופר ספרי ילדים. ואתה יודע מה, בוא נתחיל עם הדבר שאתה הכי אוהב בימים אלה, הספר שפרסמת זה אתה, ספר ילדים, שנקרא נכדה שלא אהבה את הסבא שלה. נכון. אופס. נכון. מה? כן. מה? לא, זה כמובן שזה בלשון בהומור. יש ארבע נכדות חמודות, ואחת מהן מאוד מאוד עקשנית, ואיך נאמר, בעלת אופי ברזלי, כמו שאני קורא, והיא מבינה את הכוח שלה, היא מבינה את האהבה שלי אליה, והיא מבינה את ההתמכרות שלי אליה. והיא גם מנצלת את זה. והיא מנצלת את זה כמו בזה, ואני מאמין שהיא כן אוהבת אותי, ואכן בספר יש אפי אנד, ויש, אני אומר לה בסוף, מה, איך זה יכול להיות שנכדה לא אוהבת? היא אומרת, סבא, מה, מישהו פה במשפחה אין לו הומור. אם לא עליך. עליי, בדיוק, אם לא הבנתי שזה. כן, מקסימות ארבעתן, אלה ותמר ושירה ועדי. רב כעסי עליך. משהו, משהו. רב כעסי עליך. וכל זה למה? למה לבת על האולפן? גם היינו עושים פרסום, אני נורא אוהב לפרסם ספרים של אורחים פה. אתה צודק. וגם הייתי אחר כך משנורר ממך את הספר להנחדות שלי. טוב. צודק וצודק. אין מה לעשות. דובי, בואו נצא לדרך עכשיו הרצינית. אתה בעצם בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, גחת, זחלת, ברחת, יצאת מהארון. יצאת מהארון הפוליטי, אני מתכוון. פתאום כן. התברר שדובי גל הסטיריקון, השחקן הסטירי הזה, שאני עוד זוכר אותך מניקוי ראש הנפלא, פתאום התברר שאתה איש ימין. תמיד היית? מה פתאום יצאת עכשיו בהכרזה? דבר. האמת היא שאני, אפשר להגיד, הייתי ימין, ותכף ניגע במה זה ימין כל החיים. מה הכוונה? אני, מגיל קטן, נאמנתי לאויבים שלנו. כשהם אמרו שהם רוצים לחסל אותנו ולזרוק אותנו ליער, ושהם לא רוצים אותנו פה, נאמנתי להם. וזה הפחיד אותי. ואז הייתי ימני מבחינה מדינית, פוליטית. אבל אני, וזה מזכיר לי שיחה שהייתה לי מוטי קירשנבאום, שמתברר... המנוח שצריך לומר שהוא היה הבמאי האולטימטיבי של ניקוי ראש הנפלא. והסתבר שבהרבה, בהמון דברים, או בכל הדברים הסכמנו למה, כי בנושא חברה, בנושא דת ומדינה, בנושא יחסים להטאבים, אני ליברל... מצוי. עם דגל גדול, מבחינה מדינית, אני חושב אגב, מה זה שמאל, מה זה ימין? אנחנו, להזכיר לצופים, עדיין נמצאים במלחמת העצמאות. אנחנו לא סיימנו את מלחמת העצמאות, המצב הוא לא פשוט, ולדעתי, כל החלוקה של ימין ושמאל היא לא נכונה בכלל. היא ממש לא נכונה. אלא איך היית מחלק את החברה הישראלית? החברה הישראלית מחולקת לכמה, הייתי לא רוצה להשתמש במילה שבטים, אבל אין ברירה, שלא יזכיר לנו את המקור שלנו, אבל יש פה ככה, יש פה קבוצה גדולה מאוד של חילונים, רובם עם כבוד לתנ"ך, לתורה, למסורת, לשורשים, קבוצה אחרת שהיא נניח יותר דתייה, קבוצה אחרת שהיא מאוד דתייה והיא מתבדלת, וקבוצה אזרחים שהם בכלל בדת אחרת, ועל הדת ההיא לא נרחיב כרגע את הדיבור, בגלל שלדעתי, למרות הרצון שלהם להשתלב, יש להם איזה מעצור של השתלבות. אתה מדבר על החברה המוסלמית, בסדר. אני אבל רוצה לחזור על החוויות האישיות שלך, מדבריך היום, וגם בשיחה קודמת שעשיתי איתך, התברר לי, ואתה גם אמרת את זה עכשיו, שגם בימי ניקוי ראש, נכון. היית בעצם איש ימין באותם מובנים שעכשיו הגדרת כן, אותם. כן, נכון. ואני
אני משער ומנחש על פי היכרותי כמעה את עולם הטלוויזיה, אמנם לא בדיוק בימי ניקוי ראש, אלא אני הגעתי לעולם הזה אחרי כן, אבל הכרתי את האנשים. נדמה לי, אני אנחש, שאתה לא היית גלוי בפניהם. הם לא ידעו שאתה איש ימין, כי זה היה לא בונטון. איך חיים ככה, אם אני צודק? אני לא חושב שנספור לך הרבה טעויות במהלך השידור, אבל זו טעות ראשונה. אוקיי. זה אני יודע, אין לי יותר טעויות. לא, האמת היא... מה, הם ידעו שאתה ימין? כן, הם ידעו שאני ימני. הם קראו לי שם אריק, וקראו לי רפול, וקראו לי כל מיני שמות כאלה. וואלה, אבל זה כינוי גנאי, התכוונו בזה. הם כאילו התכוונו. תראה, אני חושב שבניקוי ראש היו עוד איזה אחד או שניים שהם היו ימניים, רפול היה לי הכבוד להיות בן דוד שלו. אז זה היה כינוי שאהבתי. לא התייחסו כל כך לנטייה, בגלל שזה לא בא לידי ביטוי בעבודה. זה לא, מעולם לא היה איזה קטע שהתנגדתי לעשות אותו, מעולם לא היה איזה קטע שהרמתי גבה, ואתה יודע, עם ביקורת, אולי נשנה פה שורה, עשיתי את העבודה והסכמתי עם כל הטקסטים, הסכמתי עם כל הדברים. בתוך תוכי, אגב, שיהיה ברור שאחרי ניקוי ראש, שנה שנתיים, כשסעדת נחת בארץ ובא לעשות איתנו שלום, ישבתי מול הטלוויזיה ובכיתי מרוב אושר, כי אמרתי, אוי, האיש הזה לא יזרוק אותי לים. אלה היו רגעים מרגשים, אה? כן, זה היה מאוד מאוד מעניין. וצריך לומר שמי שהביא את זה, זה לא רק בגין, בגין ומשה דיין. משה ודיין, כן. ועזר ויצמן גם. ועזר ויצמן. אז זהו, אני לא יודע באמת למי לתת את הרוב הקרדיט. בגין. אין ספק. אני חושב שבגין. משה דיין לבדו לא היה מסוגל לעשות את זה. משה דיין, כאשר יש מעליו את האדון בגין, שם הוא היה... כאשר עזר היה... הכוח המניע מאחורי הקלעים. מחבר להם תקפיץ כל הזמן, מחדד להם תקפיץ, כן. אני בדיוק חושב אותו דבר. אולי גם רמזים ממרוקו ומאמריקה ריקחו קצת את המצרים. תשמע, אני רוצה לחזור לימים שלך בניקוי ראש. בסופו של דבר, הימים האולטימטיביים של התוכנית האולטימטיבית הזאת. זה הייתה... לשבת ולעשות סתירה ואירוניה וביקורת על השלטון, ולימים גם כן על גיבורי הימין שבשלטון, ועוד לפני כן נניח האופוזיציה שבשלטון, ואתה איש ימין, ואתה אומר, אני מילאתי את תפקידי, אבל שחקן זה שחקן נשמה. ואתה סוג של שחקן נשמה גם ועוד יותר, בביקורת, או יותר בסטירה, יותר באירוניה. איך חיים בתוך הדיסוננס הזה, הדיסוננס הקוגניטיבי הזה, בתוך הסתירה הזאת? אני אתן לך דוגמה של שיר ששרתי, ובסוף הוא לא נכנס לתוכנית. שרתי עם עליזה שיר לגבי הבעיות בלבנון. עליזה רוזן המנוחה. עליזה רוזן. היה שיר שנקרא, התוכן שלו היה, זאת אומרת, הנושא היה לבנון והביצה שלה. והמילים היו שבכפר קטן היה ביצה, ויצאו משם יתושים לעקוץ את האנשים, והאנשים בתגובה שלחו מטוסים להפציץ את הביצה. כאילו, מה אתה, כאילו אתה שולח מטוסים להפציץ את הביצה? ואני מצאתי דרך להזדהות עם השיר ולהגיד, אני התעלמתי מזה שזה יתוש, כי זה לא יתוש שיצא מהביצה. מהביצה יצאו טילים ופגזים. מחבלים יצאו מהביצה. פגזים וקטיושות. ועוד כל מיני מילים רוסיות יפות. אז זה עזר לי, אשר אגב בסוף לא נכנס לתוכנית, אני חושב, צילמנו אותה, אני זוכר, בחמש בבוקר. אולי הוא כן היה בסוף. בכל אופן, זה לא, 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 אני לא יודע, או שהייתי מנתק את עצמי בהבנה עמוקה שאם אני לא אעשה את זה כמו שצריך, אז אני אזייף או אחטא למקצוע שלי. ואני אומר כאילו, עת לשחק ועת לדבר פוליטיקה. כשאני אצטרך מחוץ לפריים לדבר פוליטיקה, אני אדבר מה שאני רוצה. אבל כשאני מול הפריים, עם הטקסט, אין לחפף, אין פשרות ואין... לא נראה לי, לא בא לי. יש את השחקן ויש את המקצוע וזהו. המקצוע גבר... על כן. אפשר להגיד שהמקצוע גבר על הדעות הפוליטיות.
אני מוכרח להגיד לך שאני מכיר את החוויה הזו מקטעים שונים בדרכי חיי בטלוויזיה. נתקלתי לא מעט בקונפליקטים מסוג זה. תגיד לי, האם יצא לך לצפות בסרט אולטימטיבי גרמני על ימי המלחמה הארורי, מפיסטו? ראית את זה? של ורנר הרצוג בזמנו? לא, לא ראיתי. בדיוק בקונפליקט הזה. לא טוב, ראיתי, יפה. תשמע לא משהו. תנסה למצוא אותו. סרט נפלא בין 40, 35, מפיסטו? משהו כזה. מפיסטו, כן, מפיסטו. נחפש אותו, הזה. נחפש אותו. שמע, בתוך העולם הזה, שכאמור, אני באתי אחריכם, אבל אני מכיר אותו, לחיות בתוך אי הזדהות פוליטית, ולשמור על זה, ולהיות קנאי לדבר הזה, איך עושים את זה? תראה, אני מוכרח להגיד... תגיד, אם אתה מוכרח. כן. שבכל הממשלות, בכל מה שקרה פה במדינה תמיד היה לי בסדר, הכוונה. כשרבין היה בשלטון, אהבתי את רבין, אוהב אותו עד היום, אני גם לא חושב שהוא היה איש שמאל. אתה יודע מה, אני רוצה פה עכשיו פעם אחת להגיד את זה, אולי עוד לא אמרו את זה, אבל יש איזה אמונה, או איך זה נקרא, משפט שרץ, אם רבין היה בחיים, אז לא היה קורה מה שקרה עם אוסלו. זה לא נכון. אף אחד לא יודע מה היה קורה, אילו מישהו... אני אגיד לך משהו. זה זלזול ברבין, אני אגיד לך למה. רבין היה איש חכם מאוד. ורבין היה קולט מהר מאוד שערפאת עובד עליו ועלינו. הוא היה קורא את המסיכה. רבין... כאילו, זה לא נכון. רבין היה קולט שערפאת דיבר בדרום אפריקה על הסכם חודייבה. מי שיודע מה זה הסכם חודייבה, זה הסכם זמני שנעשה בין מוחמד, כן. מוחמד לבין היובים שלו, שמי שמתארגן ראשון צבאי יכול להמשיך במלחמה. ומותר לבלף. מותר לבלף, חובה לבלף. אז רבין, להגיד שרבין לא היה קולט את המצב, זה להמעיט מערכו ומהאינטליגנציה של רבין, ואני מאוד אהבתי אותו. אני דרך אגב מדחיק את הנקודה שמישהו הרג אותו, כי אני לא יכול לתפוס שיהודי באמת יעשה דבר כזה. זה אני לא יכול לתפוס. והראיה עשה ועשו את זה עוד לפני כן. היו רציחות פוליטיות של ליוות העם היהודי בהרבה, אבל נכון. אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. נכון. שמע, קודם כל אמרת משפט שלא נאמר, אני לא שמעתי אותו על כל פנים קודם, די הפתעת אותי, רעיון מרתק ומעניין, ואומרך, רבין אחרי תקופת מה, לא ארוכה, היה קולט את כל השקר כזה ברמייה הערפתי, קורע את המסכה מעל פניו. ברור. שמע, ומפוצץ העניין בגדול. לפני התוכנית, הבוסים נקרא לזה, אמרו לי, אלעזר, זה לא הולך להיות רעיון רציני. אמרתי, מה פתאום? אנחנו עושה צחוקים ונצחק ואני לא יודע מה. תצחק? ואנחנו, אני אצחק, בסדר. ואנחנו מקיימים רעיון בשיחה הכי רצינית שאפשר. הרעיון הזה מרתק אותי מאוד. אני רוצה לחזור, ברשותך, אני רוצה לבחון שני דברים. אחד, את גיבוריך יהיו אשר יהיו. אתה יודע מה? ז'בוטינסקי. או, או, או בגין. או בנימין נתניהו. בן-גוריון. היית מסוגל היום לבקר באופן סטירי, להשתמש בסטירה ולבקר אותם? הגיבור שלי היה בן-גוריון. היה בן-גוריון. גם יש איש קטן בזה, אני אוהב אנשים קטנים. אתה לא אוהב אותי בקיצור. נו. הבנת. נו. לא, אתה נורא נחמד עליי, אתה בסדר גמור. אתה מותק אליי. תודה רבה לך. ואתה גם בן אדם חכם. אתה יודע מה? מת גם אני עליך. בוא נמשיך הלאה ונעצור פה, זה לא ייגמר. זה לא ייגמר טוב, לא ייגמר. או, אולי זה קאט לתוכנית, וההמשך בפרק הבא, סיפור אהבה. דובי, היינו בבן גוריון, סיפור אהבה בן גוריון. כן, תראה, אני מאוד אהבתי את בן גוריון, אבל כמובן שלהחרים את בגין, מאוד כעסתי. אני לא יכול לסבול את זה. אני לא יכול להבין, הופ, אנחנו אקטואלים היום. אני לא יכול להבין שמישהו מחרים מישהו. לא בכיתה ולא בבית ספר. אני ברוך השם בכיתה, כולם אהבו אותי ולא עשו עליי חרם. אבל אני כל כך יכול להזדהות עם האנשים האלה שאני היה כלי נשק של ההומור. אז, וגם שמרו עליי. אבל לא יכול להיות, אני לא אומר יהודי מחרים יהודי. לא יכול להיות שבאמת גם, אתה יודע מה, אני אגיד יותר מזה, בן אדם גדל רוח, כמו בן גוריון, יצביע על בגין ויגיד, ההוא,
באמת, נו מה, אתה איש כזה קטן? זאת אומרת, וזו התחלת, אני התראיינתי לא מזמן בטלוויזיה ואמרתי, בערוץ 13 אמרתי שהשסעים לא התחילו היום בשלוש-ארבע שנים האחרונות, נרגע. השסעים זה old story. זאת אומרת, הדבר הזה למשל, או הצנזורה שהוא היה מטיל בעזרתו של יצחק נבון, מנכלו, על הרדיו או על העיתונות. אבל אני סולח לו כי מלחמה, מלחמה ושוב מלחמה ו... מקימים את המדינה. ואני אומר שעכשיו אנחנו, יש לנו את אותו בעיה. אנחנו ב-48, אלעזר, אתה לא יודע, אבל אתה חוזר אחורה איתי 40 שנה, אנחנו ילדים קטנים ומקימים את המדינה מחדש. מנסים להקים פה מדינה דובי, יהודית. דובי, קטע סטירי אני יכול לקבל ממך? ככה, בלי הכנות? אני, בגלל שאתה כזה, אני נורא רוצה לתת לך, התשובה הראשונה הייתה מה, לא, למרות שאתה נחמד. אני אגיד לך את האמת, לא הכנתי ויש כל כך הרבה, אז אני יכול אולי לסיים בפזמון, או הטייטל של תוכנית ניקוי ראש, והפזמון בכמה מילים אמר, אז במצב הנוכחי, כשלא הכל, אחי אחי, מה כבר צריך הבן אדם, אם לא, לשמור על ראש נקי. וגם רצו שהלב יהיה נקי. דומיגל, תודה רבה לך. חן, אני מודה לך מאוד שבאת ושימחת את ליבי. על הכיפק, על הכיפק, תודה לך. גבירותיי ורבותיי, זה הרגע, הרגע שתמיד בא בסוף פרידה, זהו זה. אנחנו צריכים להיפרד, ואני הייתי מוכן עוד חצי שעה לשבת איתך, אבל זהו זה. תודה שהייתם איתנו, שלום לכם, תודה לדומיגל שבא לכאן. תזמין עוד פעם. סוכם העניין ואתה תבוא. אני אבוא. סוכם העניין, זה תמיד סיום, אין טוב ממנו. חן חן, שלום לכם ולהתראות.